שבא לכם פרוסה עם משהו. ועל המשהו, עוד משהו. נשמע כאן? אז זהו ש... הכנת תוספת תבליני גינה למשל, עורכת בממוצע כשש דקות של קיצוץ ועוד 9 דקות של השבת המטבח לקדמותו. עם מדידות שנערכו, עולה כי מדובר בתופעת הוואג'רס. חדש, גבינה לבנה בתוספת תבליני גינה בלי תוספת מאמץ. סדרת הגבינה הלבנה עם התוספות, נכון שווה? תנובה, לגדול בבית ישראלי.